בשנת 74, מיכל ואני היינו זוג צעיר, נשואים, בעצם התחתנו מיד אחרי מלחמת יום כיפור, בחתונה שנדחתה, בעצם אפשר לומר אפילו תוך כדי מלחמת יום כיפור, אבל כבר אחרי הקרבות. ובתוך כדי אחת המעבדות הכרתי מדריך מעבדה, בחור דתי בשם אלי נוב, ששאל אותי ככה בהפסקה, אמר לי, תגיד, אתה מעוניין לשמוע על גרעין שקם ליישב את מעלה אדומים? אמרתי לו, מאוד, בשמחה רבה, גרעין של גוש אמונים. והוזמנתי לאיזושהי פגישה, ומיד נדלקתי על הרעיון, סיפרתי למיכל, שנינו מאוד מאוד התלהבנו ונרתמנו לפעילות במסגרת הגרעין של אחד משלושת הגרעינים, שבמדי הסיפור מוכר, אנחנו היינו בגרעין של גוש אמונים. אותה התנחלות, ניסיון התנחלות היה רק של גוש אמונים, אני לא בטוח בזה, ובעקבותיו כמובן פוננו, אבל נשאר שם צריף שהקמנו באותו יום, והוא שימש כבית כנסת, והיינו מגיעים לבית כנסת הזה מדי בוקר, זאת אומרת כל פעם בתורנות, כדי לקיים שם תפילות, היו גם כאלה שבאו לשבתות. זאת הייתה תקופה של כמה וכמה חודשים, עד שנפלה החלטת הממשלה להקים אזור תעשייה ומגורים לעובדים, זה היה הכותרת, זה היה התיאור הרשמי שלה, בעצם מה הולך להיות כאן, ובאמת התחילו במאמצים מאוד מאוד גדולים להקים אזור תעשייה, ליישר את מה שהיום נקרא מישור אדומים. ובמקביל הוקם מחנה עובדים, מחנה לעובדים, שהיה כמה שקוביות ואיזשהו בניין מרכזי שהיה אמור להיות חדר אוכל ועוד כמה שירותים לעובדים. והתאחדו, שלושת, או לא בדיוק התאחדו, אבל הייתה חלוקה של כמה מכל גרעין יגיעו לאיזה חלק הם יקבלו באותן 23 השקוביות שהיו שם, ואנחנו היינו בין הזוכים לעלות לשם, ובדצמבר, חנוכה 75, הייתה עלייה לקרקע, ואנחנו כמובן ביניהם, כבר הייתה לנו תינוקת חמודה, רוני, בת 4 חודשים, ועלינו לאשקובית, התמקמנו באשקובית אחת, זה מה שאז קיבלו זוג עם ילד. ואני כבר הייתי כבר בהתחלת עשייה של באמת להקים מפעל, מכל אלה שבאו, כל אחד היה לו איזשהו סיפור כיסוי בשביל מה הוא בא, כי כולם אזור תעשייה ומגורים לעובדים. אז למשל, אני, העבודה שלי הייתה יחד עם עוד 3, עברנו קורס נהגי אמבולנס, אני זוכר ביפו, 3 שבועות, ואני הייתי מוגדר כנהג אמבולנס, היה אחד שהיה מוגדר כאני יודע מה, טבח, אחד מוגדר כזה, כל אחד היה לו איזשהו טייטל כדי להשלים את כל הסיפור המצחיק הזה של באמת סיפור כיסוי. היינו שומרים אז 5 משמרות בשבוע, כשכל לילה יש 3 משמרות, 5 משמרות מתוך בעצם 21. ואני עד אפילו זוכר שתמיד אני הייתי מקבל רק משמרת שנייה, או שנייה או שלישית. ואכן גם לה בליבי ההחלטה להקים מפעל במשהו חדש בתחום הדטרגנטים. ועל זה הגשתי בקשה במשרה ותעשייה בחטיבת הכימיה. חיפשתי עובד שיעזור לי קצת בכל הצד הטכני, אני לא, אף פעם לא הייתי יותר מדי טוב בדברים האלה, וגם צריך להתחיל לסלול קווי מים, קווי ניקוז וכל מיני דברים, ובעצם מתחיל להיות מפעל, אמנם נורא נורא קטן. והשכן המיידי שלנו בגבעת המייסדים היה חנוך קוטב, הוא באותו זמן חיפש עבודה, אמרת לו, תשמע, אם אתה מוכן גם עבודה רק לחודש, אז תבוא. אני לא בטוח שיהיה לי יותר מחודש, הוא בא ונשאר עד בעצם עד היום האחרון של המפעל. חיינו שם עד שנת 82, מ-75 עד 82. כשהמשפחה גדלה עברנו בהתחלה לאשקובית וחצי, ובהמשך כשהיו לנו כבר 3 ילדים לשתי אשקוביות, שזה כבר היה השיא. אפילו הגדלנו את הבית עם עוד איזה חצי צריף שהקמנו וחיברנו לדירה הקטנה הזאת. באמת, היו שנים באמת נפלאות, וב-82, שכבר חלק התחילו לעבור לעיר וחלק פרשו ליישוב הקהילתי כפר אדומים, אנחנו עברנו לשנתיים לירושלים לגור בשכירות, עד שבנינו את ביתנו כאן במעלה אדומים ברחוב המצדים.